שמח לכל עם ישראל. אני עומד כאן הערב ונרגש, כיוון שבפעמים הקודמות שהיינו כאן, אני ועמית ישבנו בכיסאות, וזאת פעם ראשונה שאני דורך על הבמה הזאת. הייתי כאן במופע של יהורם גאון, שהוא שר על ירושלים. אני ירושלמי, ואני כל כך מתרגש לעמוד כאן היום, דווקא ביום הזה, שאותו מחבל ארור רצה שעמית לא יהיה חתן, ובספר התורה שהכנסנו לישיבת נועם צביה בלוד, יש שם הרבה מאוד חתנים שיקראו בספר התורה הזה, וכל מי שרצה, כל המחבל הזה שרצה להשמיד אותנו ולהרוג לנו את הרוח, הוא לא יצליח, משום שגם ביום הזה, עם כל הכאב הגדול, לצד הכאב הגדול, אנחנו מחויבים לשמוח לכבודה של ספר התורה, לכבודו של עם ישראל, לעשות כמה שיותר דברים ברוח הישראליות, הציונות, וכמובן, כמובן, אני רוצה לברך את כל חיילות וחיילי צבא הגנה לישראל שעומדים ושומרים עלינו לילה לילה, שאלוהים ישמור אותם ושיחזרו הביתה לשלום, בריאים ושלמים. אמן. ברוך, תשמע, ריגשת, ואני רוצה שיקדישו לך את המחוז, את הסיום דווקא.